באים מעלות בחוץ, תן לקחת קרטיב, מה אוכל אותך? הקשת אותי! אחי, הקשת אותי! לא בכוונה. למה? אני מצטער, הבלת אותי נשמה, אני מצטער. תרגע אבל. מה תרגע? הקשת אותי! איזה נחש אתה? צפה. מה הצפה? איזה צפה? אני צפה מצוי, נפוץ בעיקר בעמקים ובמישור החוף. אז זה משהו שלא הרבה יודעים. בעונת הרביעייה אני נוהג... אתה ארסי או לא? אני ארסי. אוי ואבוי, אלוהים ישמור, כמה זמן יש לי? יש לך זמן. יש לי זמן? יש לך זמן, תרגע, יש לך זמן. יש לך איזה 6-7 שעות בכיף. אתה מרגיש בסדר? אני מרגיש בסדר, כן. אני מרגיש בסדר. טיפה הקצוצים. יש לך קצוצים. טיפה. טבעי לגמרי, זה שטויות ההקצוצים. תרגע, יש לך זמן. יש לך איזה 4-5 שעות לפחות. לך, תעשה סיבוב, שתה משהו, תרגע. סע לווטרינר, יוציא לך את זה. מה? אתה לא שומע אותי? באוזן שמאל אני לא שומע. טבעי לגמרי, תרגע, יש לך זמן, תרגע, יש לך איזה 2-3 מינימום. מה זה, איפה אתה? אתה לא רואה אותי? אני לא רואה כלום. ביי אחי.